טוב, בעזרת השם יתברך, אנחנו נמצאים בעשרת ימי תשובה, ויש לנו שבת שובה. השבת הזאת זה שבת שובה. שובה ישראל עד אדוני אלוהיך, כי כשלת בעוונך. שובה ישראל, זה השבת. זה שבת לפני יום כיפורים. כי יום כיפורים, ערב כיפור, זה יוצא לנו יום ראשון, ערב כיפור. אז תמיד שבת לפני כיפור זה שבת שובה. שובה ישראל עד אדוני אלוהיך, כי כשלת בעוונך, ואני רוצה להגיד על זה כמה דברים. זה הנביא הושע בן בארי. זה נביא שהיה גדול בנבואה, והיה לו בדין כמו משה רבנו, עד כדי כך. אבל מה? הספר הכי קטן שלנו בתנ"ך. למה? ככה היה לדור שלו, היה נבואה, אבל הוא נתן גם נבואה לדורות האחרונים, אבל זה רק על התשובה. נשאלת השאלה, אם הוא כל כך היה נביא גדול, למה הספר הכי קטן? ולמה דווקא לשוב בתשובה זה הנבואה שלו? שובה ישראל עד השם אלוקיך. הושע בן בארי, מאיזה שבט היה? שבט ראובן. ראובן, חטא או לא? חטא חטא גדול. אתם יודעים, החטא הכי גדול בכיבוד אב ואם נגיד, שכשילד מתערב בוויכוחים של ההורים, נגיד האבא והאמא, ואתה תופס צד. אבא, למה אתה ככה מתנהג לאמא? אבא, לא טוב להתנהג ככה לאמא, או שלאמא, למה את אומרת ככה לאבא? זה לא טוב, למה אתה מביע דבר כזה? כיבוד אב ואם, אתה צריך להיות ניטרלי, וזה קשה. ואם אתה רואה, אתה רוצה להביע דעה, אסור. ראובן מה עשה? הוא לא קיבל את ההנהגה של יעקב, אבא שלו, כי כשרחל נפטרה, אז מה עשה יעקב? הוא היה באוהל של בלהה, השפחה של רחל, אשתו האהובה רחל. אז ראובן, הבן של לאה, אמר עד פה. כל זמן שרחל הייתה חיה, אז אני מבין את זה, שטוב, רחל זה הזיווג הראשון של אבא שלי, בסדר. אבל עכשיו כשרחל נפטרה, מה אבא עושה? הולך לפילגל, לשפחה. מה עם אמא שלי? אמא שלי לא שפחה, אמא שלי אשתו. לא קיבל את זה. מה עשה? הלך והחליף את המיטות. אמא שלי תיכנס. הוציא את המיטה של בלהה, הכניס את המיטה של אמא שלו. כאילו מה הוא אומר בעצם? אני חולק על ההנהגה שלך, אבא. עכשיו זה לא אבא סתם, זה יעקב אבינו. זה יעקב אבינו, זה בחירה אבות. איך אתה עושה דבר כזה? גם כתוב, המערער אחרי רבו, מערער אחרי השכינה. אם אתה מערער אחרי הרב שלך, אם הוא צדיק, אם הוא רב אמיתי, לא רב בריח. אבל אם זה הרב שלך מלמד לך תורה, הכל הולך בדרכים טובות הרב, אסור לך לערער אחריו. אם הוא בכלל תמיד חכם, פן יעשה, שמא יעשה, תשובה בלילה. תמיד חכם אמיתי, אפילו אם הוא... אז איך הוא יראה אחרי אבא שלו? ראובן. אבל ראובן מה עשה? עשה תשובה. עשה תשובה. ומי למד מראובן לעשות תשובה? יהודה. יהודה מכר את יוסף. הוא אמר למכור אותו, נכון? הוא עשה את כל העניינים האלו. יהודה. אז הוא הלך לראובן, אמר לו, איך יצאת מזה? אמר, יש תשובה בעולם. אני שבתי בתשובה, יש תשובה, מחילה, סליחה וכפרה. מיד יהודה למד ממנו, הלך להתחתן עוד פעם. אמר לי אחד שיש לו שבר עכשיו. שבר גדול עם האישה. שבר גדול עם הילדים. ממש. אתה יודע מה הוא אמר לי? הוא איש ספר. אמר לי, אני כמו יהודה עכשיו. אני הולך מתחיל מחדש. אמרתי לו, כל הכבוד. אז מה, אתה חיזקת את עצמך, אין לי מה לחזק אותך. אתה אמרת מילים כדורבנות. ככה יהודה. יהודה, אבא שלו, האחים שלו נידו אותו. אבא שלו הוריד אותו מהגדולה. מה לא היה ליהודה? למה הוא מכר את יוסף? ומה כתוב שמה? במחירת יוסף, התורה מפסיקה, מספרת לנו שיהודה וירד מאת אחיו, והלך לאיש עד עולמי,
ויקח את בת שבועה לאישה, מה אכפת לנו עכשיו שהוא מתחתן? מכרת את אח שלך, למה התורה מפסיקה? אחרי זה חוזרת. אומרים חז"ל, תלמד מיהודה מה זה מלך. הוא לא מתפרק לרסיסים. הוא אומר, מעתי, הלכה לי המשפחה, הלך לי הזה, אני מתחיל מחדש. הבנתם לוי? זה מלך, זה מלכות של בן אדם. במיוחד בעולם הזה, החולף הזה. מה אתה מתרסק? מה אתה נופל? באיזה עולם אתה חי? בעולם של 1000 שנה? באיזה עולם? עולם של 24 שעות נגמר יום. מה זה? תלוש את זה, מה זה העולם הזה? בעולם חולף, עולם חולף, אתה נכנס ללחצים, תהיה כמו יהודה, אתה יהודי, לא? אנחנו לא נקראים זבולונים, לא נקראים יששכרים, לא נקראים דנים. מה אנחנו נקראים? יהודים על שם יהודה. צדקה ממני תמר, מה קרה? אתה מלך יהודה. רבי יהודה אתה מלך. למה אתה מלך? אתה יודע את השברים לאסוף ולהתחיל מחדש. יהודי חזק, יהודי מאמין בהשם, תמיד יודע להתחיל מחדש. שום דבר לא ישבור אותו, לא משנה מה. לא משנה מה. הנה ראיתם את הרב יגאל כהן, זה לא, אתה יודע, זה קשה כשזה קורה לילדים שלך. אני, שנפטרה לי הבת, גם אני נפטרה לי, גם אני לפני 18 שנה, אחים יקרים, נפטרה, אפילו לא הצלחתי להגיע אליה, זה היה בלילה, אני לובש את הבגדים, בדרך לבית אמרו לי, נפטרה כבר. מה זה? גם, אתה אומר לי לא יקרה, וזה קרה לי. והייתי ממש צעיר, כאילו, 18 שנה, 19 שנה הייתה. אבל, איך אומרים, עם הכאב, עם הזה, מתחזקים. בנו של העולם. שם נתן, השם לקח, השם מבורך. אבל עכשיו יש לי ילדים נשואים, גם הבת בהיריון, גם זה, ואני נלחץ בשביל הילדים. שם זה יותר כואב. אם זה, לך תבדוק, תקרא את הקופת חולים. היום אמרתי לו, למה? זה קשה בילדים. והרב יגאל כהן, שמשמע בחייהו, כשזה קורה לילדים, זה בשבילם אתה כואב שני כאבים. גם הנכדה וגם הבת שלך עכשיו, אם אתה, לך תדע, זה ילד. כשזה ילד שלך לא נכד, אז אתה יכול להתמודד. אבל פה אתה צריך להתמודד עם שניים. גם אתה וגם הבת שלך. ואיך הוא אומר? ניקח את השברים. אז אם לא קורה לנו בנפש, קורה לנו בדברים, שוב עד השם אלוקיך, מה זה העולם הזה? שטויות. קח את השברים, תהיה גיבור, ושוב עד השם אלוקיך. לכן, ראובן לימד את יהודה, יש תשובה בעולם, גם קין חטא חטא גדול, רצח, יותר מרוצח, רצח את אח שלו, דמי אחיך זועקים אליי מן האדמה. אז אדם הראשון, אבא שלו, הוא חטא בעץ הדעת, לא ידע מה זה תשובה. פגש את קין, הבן שלו, אמר, תגיד לי, קין, אתה חי? אתה רצחת את אח שלך? אמר לו, כן, אני חי. הקדוש ברוך הוא סלח לי. מה, איך עשית את זה? יש תשובה בעולם. מזמור שיר ליום השבת, ככה אמר אדם הראשון. ואז הוא קם מה-120 שנה שהוא היה בזה. כן, כן, 130 שנה. אחרי שהוא שמע שהוא סלח לו, אז הוא אמר גם עליך, נכון, ואז הוא שב בתשובה, אתה רואה, אולי בהתחלה הוא לא ידע שעד כדי כך תשובה אפילו על רצח, רוצח את אח שלו, יהיה תשובה. אז לכן רבותיי, השבת הזאת זה שבת תשובה. מי אמר את השבת תשובה? הנביא הושע. מאיזה שבט הוא? ראובן. למה ראובן? כי ראובן הביא את התשובה ליהודה, לימד אותו, תשוב בתשובה יהודה. הוא שב בתשובה בגלל ראובן. אז הוא אומר, שובה ישראל עד אדוני אלוהיך כי כשלת בעמוניך. שואלים, מה זה עד השם אלוקיך? מה זה עד? מה אנחנו אומרים בקדושה? ברוך המונן ממקומו, איה מקום כבודו לאריצו. מישהו יודע איפה השם? מה אתה אומר? תשוב עד השם. איפה עד השם? לא יודעים איפה השם. מה השם? מה זה עד השם? מה הנביא רוצה מאיתנו? וואי, תראו מה זה. מישהו יש לו תשובה?
ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מי יכול להשיב? מה זה עד השם אלוקיך? אתם תאהבו את זה. מה זה עד השם אלוקיך? קראתי מהרב הקדוש רבי שלומקה מקלינשנבורג, עליו השלום. הוא אומר דבר יפה. הוא אומר, מה זה עד השם אלוקיך? כי כשיהודי רוצה לשוב בתשובה, לשנות את דרכיו, איך אומרים, מסלול אחר, לעשות מסלול. לפעמים זה קשה, הוא אומר, איך אני לא יכול להכיל את זה. מה אני אעשה? איך אני אתחיל? איך אני אסיים? אני במשבר גדול. איך אני אשוב בתשובה? איך אני אשנה את החיים שלי? איך אני אשנה מסלול? זה קשה. אני עובד בעבודה כזאת, אני במסלול כזה, לקחתי משכנתה, אני עכשיו מטופל בילדים. איך אני אשוב? הוא אומר, אתה מסתכל על כל המכלול. לא! זה משל למה הדבר דומה? לאדם שהביאו לו מסע גדול על הגב, ואמרו לו, אתה תיקח את זה לפלוני. מה המרחק? 2 קילומטר. הוא מתחיל ללכת, המסע שלו על הגב, קשה לו, אבל הוא חייב לעשות את זה. אז מה הוא ראה? הוא ראה איזה עמוד. אמר, תראה, העמוד הזה זה 200 מטר. בוא, אני אכניס לי לראש, אני הולך עד 200 מטר, עד העמוד. אפשר? זה לא 3 קילומטר, נכון? עד העמוד. הלך, השתבח שמו, נח קצת. אחרי זה ראה תחנות אוטובוס, איזה 150 מטר. אמר, אתה יודע מה? נלך עד התחנות אוטובוס, מה זה? אני לא יודע אם אני אשרוד עד הפלוני הזה, זה כמה קילומטרים עם המסע הזה על הגב. אבל בוא נלך, הגעתי לעמוד, נלך לתחנה. הגיע לתחנה, נח קצת. אחרי זה ראה איזה בית שמה, ככה. אומר, נגיע עד שמה, זה איזה 300 מטר. בסוף חיים, אם הוא הולך ככה, הוא לא הגיע. הגיע לבית של פלוני עם המסע כבד. אמרו לו, איך הגעת עם המסע הזה? אמר לו, הלכתי עד פה. אמרתי, עד פה, עד פה, עד פה, עד שהגעתי. איך שווים בתשובה, אומר הנביא? היישוב הישראל עד אדוני אלוהיך. אתה לא יכול להגיע עד השם ממש בבת אחת, אבל תעשה לך יעדים. עד פה, אחרי הגעת עד פה, הגעת עד פה, עד שתגיע אליו. למה? מי שישר טורף את כל הקופה, עכשיו בתשובה, זהו, נגמר. אז הוא, איך אתה יכול לשוב בתשובה? אחרי שהתרחקת מהשם יתברך ועשית שטויות, אתה רוצה בבת אחת? טיפים טיפים. אתה גם יכול ליפול מכה. הוא ייפול. אז זה עד השם אלוקיך, עד. תגיד, אני לא הנחתי תפילין, עכשיו אני הנחתי תפילין. בא אליך איזה מישהו, אומר לך, שמע, אתה הנחתי תפילין. אתה נשוי, יש לך ילדים. רבנו תם, אומר, עזוב אותי, אני למדתי אצל רב אופיר, עזוב. אני למדתי עד השם אלוקיך. אל תגיד לי עכשיו גם רבנו תם, אבל תגיד לי גם נעשה שימושי רבה, תגיד לי אחרי זה מקובלים. לא, אני מניח תפילין רש"י. כל הכבוד. אחרי זה לאט לאט. שומר שבת, אחד בא אומר, שומר שבת, תעשה תענית דיבור, תקרא כל ספר תהילים, תקרא ספר דברים. לא, אני למדתי אצל רב אופיר עד השם אלוקיך, לאט לאט. אני לא שומע לך, תצבח אותי, לא רוצה לשמוע לך, לא רוצה. אני עד השם אלוקיך, אני עד, יש לי יעדים, אני אגיע לזה. אבל עד יעדים, אתה אסף את הרעיון? זה עד השם אלוקיך. ואז אתה תגיע באחד הימים. אבל יש לך, אתה עקבי. יש לך יעדים. אני אתחזק ככה וככה וזה. שוב ישראל, אדוני אלוהיך, כי כשלת בעוונך. מי יכול לשוב בתשובה? מי יכול להכניס ללב שלו פנימה את הרצון? צריך את הרצון. רצון זה אותיות צינור. את הרצון הזה לשוב בתשובה. זה מתוק מתבש לשוב בתשובה. אבל אתה צריך רצון. אם אין את הרצון 100%, 99 אתה עדיין לא שבת. אתה צריך את 100%. איך תגיע לזה? אתה תגיע לזה כשתבין שכשלת בעוונך. כשלת בעוונך, ידידי היקר. אתה הולך מדחי אל דחי כל הזמן. כשאתה תכניס לפה שכשלת, אתה נכשל בחיים בגלל העוונות, ואתה חייב של מסלול, אם אתה תחדיר את זה, אתה שב בתשובה ישר. כמובן עד, כן? כמו שלימדתי אתכם. לא הכל בבת אחת.
הדרגות, השתבח שמו. אבל שיהיה לנו ברור, מספיק, אני נכשל בחיים בגלל העוונות שלי. מספיק עם הכעס הזה כבר. מספיק. מספיק עם הכעס. הכעס לא מביא אותנו לאף מקום. בהתנצחות הזאת, כל הזמן להתנצח, וכל הזמן. מה זה נותן? מה זה נותן, ריבונו של עולם? הכבוד הזה. הכבוד הזה. מה זה הכבוד? הכבוד. עכשיו הייתי בהשכרה. יש שם גם, זה... מה בחד? אני התפללתי מנחה. באמצע נזכרתי שהתפללתי כבר, אז עצרתי, הוא לא הבין למה. באמצע התפילה. באמצע התפילה של העמידה, אני מתפלל. נזכרתי שהתפללתי כבר מנחה בכולל, אז עצרתי. אז הבאתי לו אחרי זה, אמרתי לו, התפללתי כבר. אחרי זה, ראיתי שהוא מה זה חם לדבר, בני אנשים ביום. אז הוא סיים, אמר, טוב, אתה דבר, אמר לו, לא, אתה דבר. הבאתי לו לדבר, דיבר, איך אומרים, הוא לא יודע, מתי לסיים, הוא לא יודע. אבל מה, זה הוריד ממני מהכבוד? כלום, אני מחנך את עצמי, מה יש, תפרגן, מה יש? אז דיברתי 10 דקות, קצר בקולע. אבל למה רדיפת הכבוד הזאת היא לא לפרגן? ואני דיברתי 10 דקות ואמרתי מה הוא אמר גם, גם 2 דקות מה הוא אמר, לעשות לו, כאילו, זה היה מבסוט. מה יש? למה רדיפה אחרי הכבוד? הרדיפה הזאת היא על ההתנצחות. זה הגורם לכל הבעיות שלנו בחיים. כשלת בעווניך. איזה כיף לחיות בלי כעסים, לחיות לזרום, לחיות עם פרגון, לחיות עם... אני אומר לך, אשתך, יש לך ויכוחים איתה, לא יודע מה, תחנך את עצמך, אני אומר לכם, אל תענה. היא עכשיו, יש לה פרצוף חמוץ, ואתה מה זה מתעצבן, אני לא יכול לראות את הפרצוף של החמוץ. אל תגיב, פרצוף חמוץ, מה יש? יש לה פרצוף חמוץ, מה הבעיה? אני אומר לך, תנסה, לא דבר, דבר איתה רגיל. לא עונה לך יפה, לא עונה יפה, מה יש? תדבר רגיל. תחנך את עצמך, שאף אחד לא מוזיז אותך מילימטר ממה? מהאיזון. אתה תראה, לא יוכלו עליך. לא יוכלו עליך. מה אתה מתרגש? תעצבן, תשתה מים. אתה מסוגל שאשתך נעירה עושה בזה? אל תגיד לי אמא, כן? עכשיו אם אני לא הייתי מתנהג ככה, איך הבן שלי יושב פה, נכון או לא? נהיה דורש נהיה מקיים. אין, לא להתרגש. לפעמים אישה לחוצה, לא בגללך. אבל היא משליחה עליך, מה הלחץ שלה? ככה אישה בנויה, שברותה ככה, כעיקר הבית. אז מה אתה מתעצבן? זה רק בגלל הגאווה שלך. כי אתה, יש לך גאווה, שאתה לא יכול לסבול את זה. מה יש? באיזה עולם אתה חי? אתה בעולם של 1000 שנה? גז חש ונעופה, מה יש לך? ואחרי זה אתה סובל, בגלל שאתה מתנצח, ואתה כועס, ואתה רוצה להגיד, מה יצא לך מזה? מה יצא לך מזה? גם עם האנשים, בעבודה, בכל. אמרתי לכם הרבה פעמים, בואו נחנך את עצמנו, אני אומר לכם, תעבדו על זה, נעבוד על זה, גם אני איתכם, לא להתרגש, לא מהאישה, לא מהאנשים, לא מהבן, כלום. כל, הימי מנוחות ינעלני. יש דברים יוצאים מן הכלל, חינוך, כל מיני דברים, נכון, יש, אני לא אמרתי שהכל תהיה, אבל מספיק עם ההתנצחות. נו, מי אני בכלל? עפר ואפר. היום פה מחר בקבר. מה אנחנו? תגידו, מה אנחנו? כלום. הנה היום נודע לי, לא רוצה להפחיד אתכם, אבל אני מקושר עם אנשים. היום נודע לי, גם אחד, בעל גאווה כזה, אפילו, הנה מצאו לו את המחלה. היום, הוא הולך להחזיר לו תשובות. היום, הבן אדם משוגע. אתה רואה מה זה? לא רוצה לפרט, אולי ישמע אותי עכשיו פה, לא נעים. לא יודע שאני מדבר. אתה מבין מה זה? כמה דיברו איתו, כמה זה מסכסך עם זה, במשפחה. מה יצא לך מזה? גיבור. בואו נדבר איתו. הנה עכשיו, בוכה כמו ילד קטן. תעשה לי פדיון נפש, תעשה לי זה, תעשה לי זה. אתה מבין? למה להגיע לזה? מה יצא לך מזה, ריבונו של עולם?
לכן רבותיי, שוב הישראל עד אדוני אלוהיך. למה? כי כשלת בעוונך. תכניס לך לפה, כשלת. קחו עמכם דברים ושובו אל אדוני. אמרו אליו, כל תישא עוון וקח טוב, ונשלמה פרים שפתנו. איך שווים בתשובה? תכלס, ונשלמה פרים שפתנו. זה גם בפה. קחו איתכם דברים. תעשה מעשים, אבל גם תדבר איתי. בעל תשובה אמיתי מדבר עם השם. מדבר עם הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו הולכים לדבר, הרבה פעמים באים אליי אנשים, אומר לי, הרב, תברך אותי, אני הולך לרעיון. רעיון, עבודה. איך הוא מתרגש, תברך אותי שלי סייעתא דשמיא. תברך אותי כי אני הולך אבל מה? אנחנו מדברים עם בורא עולם, כמה יפה לדבר איתו. נשלמה פרים שפתנו. שתדבר עם בורא עולם, זה אחד מדרכי התשובה. קחו לכם דברים ושובו, אבל תגידו, נשלמה פרים שפתנו. ועוד דבר בעל תשובה צריך, אומר הנביא, אשור לא יושיענו, על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו, אשר בך ירוחם יתום. זאת אומרת, תפסיק לפתוח בבני אדם, תפסיק לפתוח על הממון שלך, תפסיק לפתוח על דברים בחיים, אין לפתוח בכלום. ראית? זה הנביא אומר, עזר, זה הנביא, שוב ישראל, עד השם אלוקיך, לא לפתוח בכלום. רק הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, רק השם, רק הקדוש ברוך הוא. גם כשאתה הולך לרבנים, אל תחשוב שהם יעשו לך את העבודה. אתה הולך לצדיק אמיתי, הוא יעזור לך. אבל אם אתה לא תעזור לעצמך, לא יקרה כלום. שום דבר לא יקרה. אתה צריך לעזור לעצמך. אם אתה תעזור לעצמך, צדיק דרכו, אתה תתרומם. אבל להשליך על הצדיק הכל, תעשה לי תיקון, תעשה לי זה, תעשה לי פה, ואתה נשאר אותו דבר. לכן הוא אומר, אשור לא יושיענו, תכניס לך לראש, לא יושיע אותך, וסוס לא יעזור לך, תרכב עליו, לא יעזור, אתה. ואז כשאתה שב בתשובה רבותיי, אומר הנביא, אני קוראים את הנביא, דולב, הרפה משובותם, אני אעשה אותך בריא, אני אעשה אותך בריא. השתבח שמו בורא עולם, סיפרתי לכם, השם ישבור, לפני שנים, אני אומר לכם תודה לבורא עולם, שאני ככה התחזקתי, הייתי כל הזמן דתי, אבל לא, השקפה לא חרדית הייתה בזה, כשאני התחזקתי יותר וזה, היה לי איזה דבר, היום ונורא, לא נעים בכלל. זה היה צריך להיות פה בית חולים, בלגן, וואי, השם מרחם. לא רוצה לפרט. אני חזרתי להשם דרכו, והתפללתי אליו, ודיברתי אליו, תציל אותי. הקדוש ברוך הוא, חבל על הזמנים שאני אסבול, לא כדאי לך. אני אומר לך, אתה תהנה ממני. אם לא, אתה לא תהנה ממני. בוא נשאול עולם, אתה תהנה ממני, אני אומר לך, תן לי להיות בריא. אני אומר לכם, עבר לי. הלכתי כבר לרופאים, הכל, וואי, איזה בדיקות ואיזה טיפולים, וואי, כמה היה לי. עינוי. מאז לא ראיתי רופאים עד היום. אתה מאמין לי? איך אני יכול להגיד דבר כזה? אני אומר לכם. רק אני לא יודע אם אלה. השתבח שמו לעד. אומרת הגמרא ביומה, מי ששב בתשובה אמיתית מאהבה, לא מיראה, מאהבה. וואי, איזה זכות. השם מרפא אותו, שומעים? אם הוא חולה, הוא מרפא אותו. זה ריפוי. הנה. אז זה הגמרא, אמרתי לכם הגמרא. הרפה משובותם, שהם ישובו, אני מרפא אתכם. מרפא אתכם. ואם אפילו הוא חולה נפש, ירפא לו את הנפש. יש בן אדם, בגוף הוא בריא, אבל בנפש הוא לא בריא. חרדות, כל מיני דברים. שוב בתשובה, תפסיק לבכות כל היום. תפסיק. כל היום, בוכה. תשוב, השם ירפא לך את הנפש. פתאום שמחה. פתאום הוא התרפא. הנה, הרפא משובותם. אוהבים נדבה. אני אוהב אותם, ויביאו נדבה גם. צדקה, בעד תשובה אמיתי, מה הוא עושה? צדקות. אז אני אוהב את זה, זה נדבה. כי שב אפי ממנו. היה לי חרון אף עליו. שב אפי ממנו. שומע? שב. האף, חרון אף שלי שב ממנו. איזה נבואה זאתי. אהיה כטל לישראל. למה? כתוב בזה. כתוב ככה. באזינו. יערוף כמטר לקחי.
תיזל קטל אמרתי. אתה יכול לקבל את דבר השם בעריפה. עריפה זה בצוואר, עגלה ערופה. את דבר השם. השם יכול לעשות אותך דתי על אפך ועל חמתך. לא חמותך, כאילו חמותך. הוא יכול להגיד בוא. אני מחכה לך הרבה זמן. הלו, בוא לפה. אתה תשוב בתשובה. אני אכה אותך, אתה תראה את התשוב בתשובה. זאת אומרת, לפעמים יש אנשים חוזרים בתשובה על אפם ועל חמתם. זה נקרא איך? יערוף כמטר לקחי. שומעים? יערוף כמטר לקחי. ויש תיזל קטל אמרתי. וואי. זה בא לבד ממך. לבד, בכיף שלך. אתה אוהב את זה. פתאום שיעור תורה. אף אחד לא אמר, אף אחד לא היקע אותו, אף אחד לא זה. בא בכיף. תיזל קטל אמרתי. יש פה גם, יושבים פה אנשים כאלו, לא צריכים עריפה. קטל אמרתי. יש פה אחד יושב פה, ואני אוהב אותו אהבת נפש, והוא אוהב אותי אהבת נפש. אני בטוח. למה? פנים לפנים, כך לב האדם ללב האדם. מתקשר לפני כמה. אני רוצה לבוא שיעור תורה, מה קרה? אני רוצה לבוא. לא אמרתי, מאיפה? היה פעם, היה בשיעורים מגיע. זה נקרא תיזל קטל אמרתי. עד כדי כך. למה צריך עריפה? בכיף, תבוא. ואז אומר, אני אהיה לך כטל. אומר בעולם, אני כמו טל יהיה איתך, לא איתך קשה, כמו מטר. למה אתה מתנהג איתי כטל, ואני אהיה כטל. יפרח כשושנה. ואז יח שרשיו כלבנון. השורשים לך יהיו חזקים כמו עץ הלבנון. יח שורשים. לא כל דבר יפיל אותך. הרס בלבנון. ולבנון זה מלבין. אם יהיו חתכם קשה לגלבינו. לבנון זה מלבין. איזה דבר זה. מי חכם ויבין אלה, אומר הנביא. מי חכם ויבין את מה אני אומר. וידעם. מתי תדע? כי ישרים דרכי אדוני וצדיקים ילכו בם. ופושעים ייכשלו בם. מי שהוא צדיק הולך בדרך. מבין את זה. אבל הם דווקא לא אוהבים את דרך השם. הרשעים. פושעים. מי אל כמוך נושא עוון. אנחנו עושים עוונות. העוון הזה רוצה עכשיו לחיות, לנוק. קטריג עלינו. בורא עולם כשרואה שאתה רוצה לשוב בתשובה, רק רוצה. מה עושה? נושא את העוון הזה. נושא אותו, מאכיל אותו. תפסיק, זה הבן שלי, תפסיק. אתה רואה איך הוא עכשיו מתחזק, תראה. והוא מקטרג, נותן לו אכלה. אומר לו, אני ברא אותי, שיאכיל אותי, אני נושא אותך. נושא עוון וגם פשע. אתה רואה מה זה? פשע זה במזי. זה במזי, שוב בתשובה. מה זה שוב בתשובה? רוצה לשוב בתשובה רק, הרצון הזה. נושא עוון ופשע וחטא, אפילו חטאים, ונקה לך הכל. מי אל כמוך, מי אל כמוך. הקדוש ברוך הוא, מי אל כמוך. הרב מחילה, אבל למה אומרים ביראה אליו? אומרים, אתה אומר בשמחה, נכון? צריך לעבוד אותו בשמחה. וגם אומרים לעבוד אותו ביראה. זאת אומרת, בקטע של פחד. לא? יש יראה ויש אהבה. רק מה? בכל שמחה יהיה בה עצב גם. גילו בשמחה וגילו ברעדה. צריך לשלב את שני הדברים. דוגמה ניתן לך. שיש חתונה ואין יראת שמיים, מעורב, גברים, נשים. איך אמר לי איזה אחד? באתי פעם, אמרו לי, הוא למד אצלי, אמרו לי שהוא מרים את הכלה. מרים את הכלה על הכתפיים. אז הוא בא, אמרתי, תגיד לי, בוא. מה זה אני שומע עליך שאתה מרים את הכלה? אומר לי, לא רק את הכלה, אני גם אומר עם נשים. אומר לי, מה, רב, אני אתפלא עליך. אמר לי במילים האלו. אמר לי, שמחת חתן וכלה, אין דבר יותר גדול מזה. מה, אתה לא יודע? כאילו באנו מחורבות ירושלים. ומה, הרב לא יודע? כתוב מסכת סוכה שרבן גמליאל היה מרים את הכלה. אמרתי לו, היית לא רק רבן, רק גמליאל, הייתי מלא. מה אתה מרים, מה אתה זה? מאז הוא הפסיק עם זה. מה, תגיד לי אתה, איפה, מה נסגר איתך? מרים את הכלה, מרים נשים, רוקד, אסור.
ברוך השם שמע, לא מרים. עכשיו הוא זקן כבר, גם אם הוא רוצה להרים לא מרים. אבל הוא עזב את זה לפני הרבה שנים. למה? להורים הוא, אמר להורים. איזה הורים? לא, אתה מבין? עכשיו איך הגעתי לזה? אין שם יראה. אין, תשכחו מזה. אין בחתונות האלו יראת שמיים. אין. במעורב הזה אין. איפה יש יראת שמיים? שאתה רואה שיש נפרד, מישהו מתחזק, או שצריך לחרדי, אתה רואה כולם רוקדים גברים, מה יש שם? רוקדים, הכל, ויש שם יראת שמיים. למה? זה לא רק שמחה, זה יש גם יראת שמיים. התנועות שלך הם יראת שמיים. הבנתם את הגן? אמיתית, כי אין נשים, מה אתה רוצה להרשים? את מי? את הגברים? אלא אם כן יש מין במינו, של במינו, לא יודע. חופה של רון בעזרת השם, תגידו אמן. שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להיות בחתונה של רון בן רבקה וגלעד בן כרמלה ועזר בן קרין בעזרת השם יתברך. וזה יהיה חתונה השתבח שמולד עם... הבנתם אחרי הקדוש ברוך הוא. ויש עוד דבר, תראה מה כתוב. וקרעו לבבכם ועל בגדיכם. אני רוצה, אומר בורא העולם, תקרעו את הלב, לא את הבגדים. כי המלך נינווה, מה כתוב שמה? ויקרעו את בגדיהם, אבל את הלבבות לא קרעו, לכן הם חזרו לסורם. כי הגויים לא יודעים מה זה לשוב בתשובה. מה אומר בורא העולם? הנביא, זה דבר השם. בניי, שאתם חוזרים, קרעו לבבכם ולא בגדיכם. אני לא מתרגש שאתם קוראים את הבגדים. זה טוב, אתה יודע, גלגולי שלג, שק ואפר, זה הכל טוב. לא את זה, אבל אני מחפש תקרע את הלב שלך. תקרע את הלב, כי אין לב שלם יותר מלב חצוי. הלב החצוי, לב נשבר, זה הלב השלם. בעל תשובה אמיתי, הוא קורע את הלב, הוא שמח, אבל הלב שלו שבור להשם על כל החטאים והעוונות. איך כתוב שמה? עין דומה. עין בוכה ולב שמח, אשריך. הלב כל הזמן שמח. העין במר בוכה ולב שמח. הבנתם? מי שלא יודע לשוב בתשובה, כל היום בחרדות. או כל היום באמו כזה. זה נקרא צול כזה, אתה יודע. מסתכל, זה לא אומר שלום, לא בוקר טוב, כל היום... כל היום בוויינה. מה יש לחייך לאנשים? מה קרה? בוקר טוב, מה שלומך? מה יש? למה להיות כזה? שמח, להיות שמח. למה עכשיו כולם אוהבים רבי נחמן ברסלב? כי הוא הביא לדור שלנו, הדור המשוגע הזה, שכולם בחרדות, בעצב, אז עכשיו כולם אוהבים רבי נחמן. למה? הוא אומר, אתה רוצה לשוב, הוא כתב את הספר לבעלי תשובה. בעלי תשובה הכי בתחתיות. הוא אומר, בוא. לפני שאנחנו מדברים תורה, לפני שאנחנו בכלל נלמד אותך, חביבי, ההתחלה זה שמחה. תהיה בשמחה, מספיק. יש לך את הקדוש ברוך הוא. נולדת יהודי, שמחה. אחרי זה תבוא נלמד אותך. תראה כל דבר בעין טובה. תסתכל על האחר בעין טובה. תראה מה טוב בחיים, לא מה רע בחיים. בשמחה. אתה לא חייב להיוולד עם שמחה. ברגע שאתה תעבוד על עצמך, תהיה שמח. תתרחק מאנשים עצובים. תתרחק מאנשים שכל היום מראים לך כמה אתה לא בסדר. כמה אתה... תלך עם אנשים עם אמונה. שנותנים לך, איך אומרים, קרדיט. נותנים לך קצת אשראי. לא יורדים עליך שאתה... וכל הזמן מדברים על הקדוש ברוך הוא. כל הזמן השתבח שם השם. שיהיה שם השם שגור על פיך. למה יוסף הצדיק קרא יוסף הצדיק? כי שם השם שגור עליו. אפילו עם פרעה. אני יכול להגיד, פרעה אומר לו, שמעתי עליך שאתה פותר חלומות, שמעתי עליך. ייתן לו איזה משרה בטכניון, אני יודע. אומר בלעדיי, השם יענה את שלום פרעה, זה לא אני. עכשיו איך אתה מדבר עם בן אדם כזה על הקדוש ברוך הוא? מאיפה הוא יודע? שם השם שגור עליך. שם השם בפיך.
לכן, רבותיי, זכינו, כל מי שהוא בא לבית כנסת, בא לשיעורי תורה, עושה קידוש בבית, יש לו אמונה בבורא עולמים, יודע מה זכינו, ידע לך, אתה עובר את העולם הזה בכי טוב. רק צריך להתחזק יותר, לא להיבהל. השם עושה הכל, ולפעמים הוא לוקח לנו בחיים דברים. השם לקח, השם נתן, יש השם רוח, והוא יחזיר. אין דבר כזה שאדם דבוק בהשם, שאחרי זה השם לא משמח אותו. איך כתוב שמה? שמחנו כי ימות עיניתנו, שאינות ראינו רעה, אבל שמחנו, ישמח אותך. אומרים את זה. אין דבר כזה, סגירת מעגל. סגירת מעגל. ולהיות דבק בהשם. איזה כיף זה. מה, אתה רוצה לפתוח בבני אדם? רק יעשו לך בלגן. סתם מדברים, דיבורים. הרוח שיפתח באדם. צריך לפתוח בהשם. לדעת שזה העולם. אתה הראת לכאן רק בשביל המשחק הזה. תדע לך. ככל שיש לך בעיות, ככל שזה העולם. ברוך הבא. זה העולם. רק מה העניין פה? שהשם יתברך מניסיונות רוצה שתעמוד בהם. הוא לא רוצה כל היום להכות אותך. אין לו עניין בזה. אבל הוא מביא אותך לפה להסתר פנים. מסתיר את פניו. והיום בכלל אסתר של ההסתרה. יש שני הסתרות. רבי נחמן ברסלב כותב מוהר"ן, ששני הסתרים זה יותר קל למצוא אותו. אם יש הסתרה אחת, לכאורה, לפי השכל, זה יותר קל. הוא אומר, לא, הסתרה בתוך הסתרה, למה? כי כשאתה מחפש מישהו, והוא יסתתר, ואתה יודע איפה הוא מסתתר, קשה למצוא אותו. אבל אם הוא מסתתר, ואמרו לך הוא מסתתר פה, אבל בתוך זה הוא מסתתר עוד. כן. יש פה מקום שהוא מסתתר, ויש הסתרה שאתה לא יודע איפה הוא. הסתרה בתוך הסתרה, יותר קל, לפחות אני יודע שבהסתרה הזאת הוא נמצא פה. כי אם זה הסתרה אחת, זה קשה. לכן פה יותר. והסתרה בתוך הסתרה, כשאתה למטה, כבר אתה יכול למצוא אותו. הוא יותר קרוב אליך. רק לא הולכת אחרי צרה, לשקוע במראה שחורה. אוי ואבוי. אוי ואבוי. העולם הזה חולף, רבותיי. מה אתה מתרגש? לא משנה מה. וזה אני אמרתי לכם. יש יותר קשה לקבור ילד, מה שאני עברתי, לקבור ילד. לקחת ילד שלך שנולד והכל וזה ולקבור אותו. יש יותר גרוע מזה, יותר כאב מזה. אז מה האדם בוכה? על מה? שקצת ממון, קצת האישה עושה לו בלגן, קצת זה. מה אתה בוכה? מה? על מה? אתה לא התנסית עוד בניסיונות שיש בחיים, השם ירחם ויציל. צריך להתחזק, והשם. להגיד, מה שהביא לי, השתבח השם עולן. יש כאלו שיותר, מה? יותר גרוע ממני. מתנסים בניסיונות יותר קשים ממני. לומדים את זה מרבי עקיבא. שרחל הייתה הבת של כלבה שבוע, יפהפייה, חכמה, והיא לא רוצה להתחתן. כל בחור שאבא שלה, מיליונר, מביא כמו מסק, איך קוראים לו? אני לא נסה מה. המסק הזה עם הטסלה, סטלה, איך קוראים לו? מסק. מסק, קוראים לו מסק? חשבתי זה. זה מיליארדר, זה לא? אז הוא היה, זה קטן בשבילו, זה כלבה שבוע, זה עני בשבילו, הוא עני. הוא 21 שנה יכל לפרנס את עם ישראל, זה כלבה שבוע. 21 שנה במצור. הוא יכול לתחול לה, מיליונים הוא יכול לפרנס. והוא רוצה לחתן אותה. בסוף הוא אומר, נו תגידי, מה יהיה איתך? אומרת, אבא יש לי חתן. מי זה? נו, השתבח שמו, באיזה ישיבה הוא לובד? מי זה אבא שלו ישיבה? מה זה? אמרו לו, אבא, תפוס על עצמך חזק. זה רועה צאן, עקיבא. מה? איזה עקיבא? אל תגידי שזה עקיבא שעובד אצלי, כן? בן 40. יש מדרש שאומר שהוא היה אלמן עם ילד. אתה שומע? לא רק שהוא היה מבוגר, גם אלמן עם ילד. ויפהפייה צעירה. אמר לה על גופתי המתה. חשב שהיא צוחקת. אין, רק הוא, אם לא אני נשארה, רווקה מתה. זהו. והוא שכנע אותה והכל. אחרי זה אמר לה, אני מנדה אותך מהכל. הלכה התחתנה. התחתנה ברבנות, 10.
זהו. אבל איזה עניות, איזה עניות. הלכו, גרו באסם, איזה מחסן, והיה קש, אין מיטה אפילו, ישנים. אבל אישה עם הממון. כמה שהאישה תגיד לך עליי, ונסתדר. אם יחסר לה כסף וזה הרבה זמן, הלך עליך. אין אישה שלא אוהבת ממון. הלך עליך, אל תאמין. אתה כל הזמן צריך להיות ממשכורת. כל הזמן להיות פרנסה. אין דבר כזה. כי האישה מהממון. אמרה לו עקיבא, אין איפה לישון, אני מוכנה עניות, אני בגלל זה התחתנתי איתך. אומר, אבל את אמרת לי, שאת תלכיתי ביישוב במים. אמרה, אבל אתה יודע, פתאום מישהו תקתק. אליהו הנביא. כן? מה אתה רוצה? יש לכם אולי קצת קש? התחיל לצחוק עקיבא. הוא היה אז עקיבא, לא רבי עקיבא. אמר לה, את רואה, לפחות יש לנו קש, יש אנשים אין להם קש. אז היא שמחה. ככה זה. תגיד לעצמך, על מה אני בוכה? על הצרות שיש לי? על הבעיות שיש לי? על מה שנקלעתי עכשיו לסחרור הזה? אבל יש אנשים, תראה מה מתמודדים, אז מה אני אקח את זה? להפך. ברוך השם שזה הבעיות שלי. אתם מבינים? כי הרי כל הצרות, כל האיסורים, זה רק בשבילך. אתה לא יכול לקחת את החבילה של השני. אתה לא יכול. זה כמו אחד, אוהב את הדשא של השני. אבל אם אני אעביר אותך עכשיו לבית שלו, אתה תרצה לחזור לבית שלך. ככה זה. לכן רבותיי, קרעו לבבכם, אומר הנביא הושע, את הלב תקרע, ועל בגדיכם. כמו הננבי האלו, שחזרו בתשובה כאילו. קרעו את הבגדים, הכל, אחרי זה שבו לסורם. ושובו אל אדוני אלוהיכם. אל תרגיש את השם שהוא רק מלך העולם, אלא הוא אלוהיך. מה התשובה אמיתי? איך הוא שמח? כי זה השם אלוקיי. אחד שם בתשובה, מיראה, זה אלוקים. זה אלוקים? הוא לא מרגיש שייכות שהוא אלוקים שלי, אתה מבין? שובו עד אדוני אלוהיכם. תרגיש את השם שהוא אלוקיך. מה זה אלוקיך? תמליך אותו עליך. תמליך אותו עליך. אני הולך, זז, מרים את היד, ישן, יש לי הפסדים, הלך לי הפלאגים, הלך לי המנוע, הלך הזה, פה חשמל לא שילמתי, פה הבעל הבית רוצה לזרוק אותי, האישה פה, יש מלך. נו, עד שחשבו שאתה משוגע. אחת תגיד לי, יש לך כל הרבה בעיות, מה אתה? עוד מעט תרקוד. השתבח שם הולד, מה? יש כמו המלך. מי אני בכלל? יש מלך. יש בעל הבית. מה הוא רוצה? זה מה שאמרתי בראש השנה. שאנחנו ראש השנה ויום הכיפורים, רבותיי, זה חוזה לסחירות לעוד שנה. כל שנה אתה שוכר דירה. ויש חוזה? עכשיו אתה מקלקל את הבית, לפעמים מרס הילדים שלך הרסו את הקיר, עשו חורים, ואני יודע, פה שברת את הארון מטבח, המזגן כבר זה, אז מה בעל הבית? אומר, שמע, אני לא רוצה להשכיר לך את הדירה. למה? אני כבר שנתיים פה. מה הרסת את הבית? אומר, עליי, אני אתקן. אומר, תשמע, השכירות נגמרת עוד איזה שבוע, אתה תוך שבוע תוכל לסדר את כל הבית? כן. אם סידר, ייתן לו עוד שנה. לא סידר, יוצא אותו מהבית. ככה פה. הדירה זה העולם הזה, זה החיים שלך. זה הדירה. והשם מחדש איתך כל שנה את הסחירות. שאנשים משוגעים, חושבים שהם יישארו פה לעד. כל שנה זה סחירות חדשה. בא בסוף השנה, באלול, אומר לך, לא, אתה רוצה עוד שנה? אבל יש לך הרבה ליקויים פה, תראה מה עשית בדירה שלי, בוא נרסת את זה לגמרי. אל תדאג, בוא נשאר עולם. תן לי איזה חודש. אין בעיה, קיבלת. זה, תתקשר לחשמלאי, בוא תעשה טובה, פה יצא נורא, פה זה, פה הבלטה נשברה, בוא תחליף. לא יספק? בא מזכיר. הלו, לא מחדש לך. למה בלטה שברה? אמרתי לרצף, יש לו הרבה עבודה. נותן לך עוד שבוע. אבל שמע, אם אנחנו מגיעים ליום הכיפורים לא תיקנת, חביבי, אני מבטל את החוזה.
אותו דבר, זה שכירות, תדעו לכם, תמיד זכרו מה אמרתי. זה שכירות, אני מרגיש את זה. זה שכירות. אדם יכול לחיות 100 שנה בעולם שלו. מה, אין כאלה שחיו 100 שנה? הרב אטלשטיין לא חי שנה, הרב עובדיה לא 93, 94. תראו, צדיקים כמה חיים, הרב כדורי היה מעגל בעיגולים, גם הגיע ל-114 הבנתי. היה נוסע עם מסוק לעצרות של הבחירות של הרב עובדיה. זה שהשכירות הייתה נמוכה. אומנם הוא לא לקח מהעולם כלום, אבל לבורא עולם זה לא משנה. אתה רוצה 2 מפלסים, פנטהאוס, אתה רוצה, מה שאתה רוצה, גינה גדולה, יכול לתת לך, זה לא משנה לו. אבל החוכמה היא יאיר, שייתן לנו שכירות עוד שנה. השתבח שם עולן, איי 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 איי. אז על מה אנחנו? לא לדאוג, צדיקים, לא לדאוג. תאכלו סרדינים בערב כיפור. סרדינים זה שר דינים, שר הדינים שלך. היו נוהגים לאכול סרדינים, דגים. כן, סרדינים תאכל, סימנה טובה. לא, אבל אני צוחק. לא, יש בזה, סרדינים. אבל אני אומר, בעזרת השם יתברך לא להיכנס אל לחצים. הנה, אני לא אגיד לכם שמות. שנה שעברה, אין בית, לא אוהב את הבית. האישה אומרת, הרב, אני לא אוהב את הבית, לא זה. שנה אחרי זה, כמה תלמידים שלי, כמה זה. פתאום עם בתים, השתבח שם עולן. שנה שעברה, וואי, לא הולך לי ככה, לא זה, מערבולת בבית. עכשיו השנה, הנה, אני מדבר עם בן אדם, הכל יסתדר, הכל טוב. מה קרה? אתם רואים? הרי כמה פעמים בחיים היה לנו פחדים כאלו. מאז שאני זוכר את עצמי, כל הזמן פחדים, נכון או לא? ובסוף הכל מסתדר, הנה, הגעת לפה, אתה יושב פה. אז למה? לא חבל. שנה את הפאזה, תפסיק לפחד, תפסיק לדאוג. הכל מסתדר. אם הקדוש ברוך הוא חפץ בעיקרך ורוצה להשאיר אותך בעולם, אל תגיד, הוא יסדר אותך, אל תפחד. אתה לא יודע מאיפה זה יבוא, ישתבח שם עולן. לכן זה נקרא בעל תשובה. זה נקרא יספו עם קדשו קהל, קיבצו זקנים. אתה רוצה שוב לתשובה אמיתית, תמיד תהיה עם הקהל. תמיד תהיה. אתם יודעים? כתוב שכשעם ישראל עשו את העגל, איך הם עשו את העגל? ויקהלו על הארון. אתה יודע, איזה אדם נכנס לפניקה. כולם נקהלים. תעשו לנו, איפה מוישה רבנו? איפה הוא מת, אחי, תעשה לנו פה איזה אלוקים. אז הוא נכנס לחץ, נכון או לא? לא עשה להם בהתחלה, הרגו את חור. אמרו, עכשיו אלה הרגו את זה, מה זה, רוצחים? עשה להם את העגל. אבל למה הוא עשה להם? ויקהלו על הארון. איפה התיקון שלהם? ויאמר השם אל משה, הקהל את כל עדת בני ישראל. מה התשובה שלהם? הקהלה. אתם חטאתם ויקהלו על הארון, ויקהל. תעשו עכשיו ויקהל את כל עדת בני ישראל, למה לשמוע דברי תורה? הוא בפרסיה, אז בפרסיה. יפה, וגם תיקון. אתם נקהלתם לדבר העבירה, עכשיו תקהלו. אז אומרים, מה זה עדת? עדת זה אותיות דעת. כי למה הם עשו את העגל? לא היה להם דעת, איבדו את הדעת. אדם שחוטא מאבד את הדעת. בן אדם יכול להיות חכם, יכול להיות דוקטור, רופא שיניים, יכול להיות מנהל בנק, אבל אין לו דעת, יש לו חוכמה. אבל בגלל החיים יש לו צרות, איבד את הדעת. כשהוא מאבד את הדעת, יש עגל הזהב. איך הוא ישיב? על ידי שהוא יתקהל וילך לאנשים שהם מה? אנשים צדיקים, אנשים שיש להם אמונה, אנשים שיש להם שמחה, אנשים שיודעים את השם, אז ייכנס לו דעת מהעדת. הבנת איך זה הולך? דעת. זה התיקון של עם ישראל היה. את כל עדת. מה זה את כל עדת? בני ישראל תגיד. הדעת. כי אם תקהלו זה, לכן רבותיי. אני אמרתי לכמה אנשים שהיו הולכים למניין בקורונה מצומצם. של איזה אנשים שהיה קרוב לבית, היה זה, כל מיני דברים. אני תמיד אמרתי להם, שהם מפספסים את הקהלת עדת בני ישראל. שאתה תקהל, תהיה בקהל, כמה שזה, אתה תקבל דעת, יהיה לך סייעתא דשמיא, יישמע תפילתך, לא יצטרך כלום מהדבר. כי לא טוב ללכת לצמצום. ברוב עם, הדרת מלך. הקדוש ברוך הוא נמלך שיש הרבה.
אני גם אומר לדולב כל הזמן. דולב, אפילו עם 2, 3, לא, אין דבר כזה אצל דולב. שיבואו וידברו מבסוט, זה השמחה של עולם. כי לא דומים 2, 3 שלומדים לאיפה ל10, ולא 10 ל10. ככל שיש יותר, זה קידוש השם גדול. השתבח השם הולד. לכן, זה עוד דבר שצריך לשוב בתשובה. עד כדי כך. אל תראי אדמה, גילי ושמחי כי הגדיל אדוני לעשות. אל תראי אדמה, אל תפחד מהאדמה, שתלך לאדמה. גילי, גיל, שמחה. למה? בהשם יתברך כי הגדיל השם לעשות איתך. לא לפחד. לא לפחד ממנו. יש צדיקים לא מפחדים ממוות. שומעים? המוות זה הדבר הכי מפחיד, נכון או לא? צדיקים לא מפחדים ממוות. אומר דוד המלך, מתי אבוא ואראה פני אדוני, אלוקים. הוא מחכה, דוד המלך. אתה יודע מי מחכה לראות את אלוקים? איזה שרוצה להתאבד. פעלו בחיים, הכל אין לה, מתי נסיים את החיים? דוד המלך מלך, גיבור, צדיק. מה אני אגיד לכם? יש כמו דוד המלך? ומה אומר? מתי נסיים את העולם הזה כבר? מתי יראה פני אלוקים? ראית דוד המלך? מתי? יש הבנה בזה? לכן לא לתפוס את העולם הזה יותר מדי, עד כדי כך. ולסיום, שנסגור את המעגל. התחלנו עכשיו בסליחות. למענך אלוקיי. נכון? ומה אומרים? למענך אלוקים חיים, בתפילת 18. מה זה למענך? למענך אלוקים חיים. אז בואו תשמעו, שמעתי את זה מרבי יעקב מויאל, שמשמור אותו, דיברנו ככה לפני ראש השנה, ערב ראש השנה. תשמעו משהו יפה ונסיים, אני אתן לכם מתנה. יש גמרא, לפי הנביאים, הגמרא אומרת שעלי הצדיק ראה את חנה שאין לה ילדים, עושה תנועות כמו שיכורה מול קודש הקודשים במשכן. איזה תנועות היה לה, אם עכשיו היינו רואים אותה, אתה אומר שהיא לגמרי צריכה מוסד, והוא רואה אותה ככה, ועוד בבית השם מול קודש הקודשים, אמר לה, ביתי עד מתי תשתכרין? מספיק, גם את שותה, כולם מסטולים, כולם שותים, מספיק, לך תשתי בחוץ, מה את באה לפה? אמרה לו, אתה צדיק בלי רוח הקודש. למה? נדלקו לו נורות, שין כף רשי, שיכורה. אמר, אתה לא חיברת טוב את האורות, את החושן. אני כשרה, שיכורה זה גם כשרה. למה אתה אומר שאני שיכורה בגלל התנועות? תגיד שאני אישה כשרה. אני מרת נפש, אין לי ילדים. נראה אותך, לא יהיה לך ילדים. היית רוקד ברנדלס, לא יודע איך מה מזה. אין לי ילדים. אני נראית שיכורה, כי מהלב שלי אני מתפללת. אולי זה יעזור לכל אחד מאיתנו, נתחיל להתפלל. אל תהיה שנה, תתפלל להשם. זה הפשט. ואז הוא ברך אותה ונולד שמואל הנביא. שממנו יצא בית המקדש. נכון. אבל יש פה עומק, מהחסידות. תפוס את עצמך חזק דולב. וואי, איזה חידוש, איזה חידוש. אני כבר הולך איתו מראש השנה מבסוט. עדיין לא הוצאתי אותו לעולם. אתם הראשונים. שמע יאיר, משהו מדהים. וזה קשור למענך אלוקיי. כשתשאיר את זה בסליחות, תזכור. או כשתגיד בתפילה, למענך אלוקים חיים, תזכור מה נאמר. מה זה למענך אלוקים חיים? ריבונו של עולם, אתה רוצה להביא לי חיים? זה למענך. זה לא בשבילי. כדאי לך להשאיר אותי בעולם, אני אומר לך, ריבונו של עולם. ולא סתם להשאיר אותי. להשאיר אותי עם משכורת, עם כל החסרונות שלי, ריבונו של עולם. כדאי לך. כדאי לך, זה למענך, לא למעני. אם אתה תביא לי רכב, אני אבוא יותר מהיר, יותר זריז, נכון לא? תביא לי בית ככה, אז האישה תהיה מבסוטית, כדאי לך, אני יותר משוחרר. תביא פרנסה טובה, יותר טוב לך. אני אעבוד אותך, אתה תהיה שמח, למענך, תדע, לא למעני. ככה לדבר איתו. כדאי לך, ריבונו של עולם, שמח אותי, אני פשוט אהיה עבד שלך טוב. אבל אם אתה זה, אני אומר לך, לא יכול לעמוד בניסיונות האלה, קשה.
למענך, אתה רוצה למענך. למענך חיים, תן לי חיים, למענך. אז זאת אומרת שכל מה שאנחנו מבקשים, הנה כיפור עוד מעט, המוטו שלנו זה למענך אלוקים. מה, אני לא מבקש לעצמי. אתה רוצה לקח אותי עכשיו, אין בעיה, מה זה משנה אם אני אלך בגיל כזה או בגיל, מה זה שטויות. פחות בעיות מהילדים, משכנתה 25 שנה, לפחות לגמור אותה. אתה הבנת את זה? אומרים שחנה בתפילה הזאת, כן. מרוב שהיא הייתה כשיכורה, היא ביקשה מבורא עולם, מה זה ביקשה? תחינה, היא פשוט התחננה שיביא לילד ולא סתם ילד, ילד מושלם. מושלם. היא ביקשה מושלם, היא לא אמרה, אתה יודע, לפעמים בן אדם מבקש משהו עם העצור. בורא עולם אומר... אמרה לו, לא גבוה, טוויל ולא נמוך. לא שחרחר ולא לבן חזק, באמצע. לא חכם מי יודע מה ולא טיפש. באמצע, זרע אנשים תביא לי. ראיתם איזה תפילה? אז הוא היה תימני. זה אמצע, לא? נכון או לא? זה כאילו לא להתבייש, לבקש דברים, לפעמים בן אדם לא נעים לו. כן, אבל רעודיי, זה היה בדיחה, כן? עכשיו, בקיצור, איפה היינו? הנה, חידוש. תמיר, תשמע איזה חידוש. אז החידוש הוא ככה. וכי עלי לא ידע שהיא מתפללת מהלב שלה. הרי הוא רואה אישה, הוא גם הכיר אותה, היא לא באה פעם אחת או פעמיים. אז מה הוא אומר לה את שיכורה? אלא הוא אומר לה, הוא חשב שהיא מתפללת על החיסרון שלה שאין לה ילד. כמו אחד שהב, תן לי, תן לי. היא אמרה לו, לא, אני מתפללת על ילד לכבוד השם, והראיה שאני מקדישה אותו הקדש להשם. הוא היה אצלה בבית 2 והביאה אותו לעלי כל ימי חייו, הוא לא גדל אצלה. אתם מבינים את העומק עזר? חזק זה או לא? היא לימדה אותה למענך. עלי, אתה טעית בי. אתה חשבת שאני כמו אלה העקרות שמתפללות, אני רוצה ילד. למה לשכנה יש ילד ולי אין ילד? כל אלה שבוכות. שהשם לא ינסה אותנו. לא, אני עקרה, אבל אני לא בוכה להשם ומתפללת כמו משוגעת שאני לא אהיה עקרה, שיהיה לי ילד שגם אני אחבוק ילד. לא, השם רוצה שאני עקרה, אני עקרה, אני עובדת אצלו בהכל. למענך אלוקים, אם אתה תביא לי ילד זה הכל בשבילך. והראיה שאני אקדיש אותו. לכן, הקדישה אותו בגיל 2. כל ימי חייו הוא היה באוהל מועד. אתה שומע? שמואל הנביא. ויותר מזה, כששאול המלך שהיה תלמיד של שמואל, הלך לעלות אותו באוב, לדעת אם הוא יגבור על הפלישתים. ומי שמעלה על האוב במערה, הוא לא רואה, הוא שומע אותו. גם חשב, הוא רואה אותו, לא שומע אותו. אז הוא אמר לבעלת האוב, תגידי, מה את רואה? הוא אומרת, אני רואה זקן עם מעיל. שואלים חז"ל, מה זה הדבר הזה? זקן עם מעיל, אכפת לי שהוא זקן עם מעיל, זקן. תקשיב טוב, אומרים שהמעיל שאימא שלו הלבישה אותו בגיל 2 והקדישה אותו, היה נס כל החיים שלו, המעיל גדל איתו. הבגדים שאימא שלו זה, גדל איתו. הוא גדל והם גודלים איתו. עד יום מותו, הבגדים של אימא שלו. אתה שומע? כי עשה לשם שמיים, היא הקדישה אותו להשם. כשזה הקדש להשם זה של השם, יש ניסים ונפלאות. לכן הוא היה עושה ניסים יותר ממשה רבנו. אתה הבנת את זה עכשיו? אז מה אנחנו צריכים? וזה אני מסיים. נכנסים לכיפור. תגידו, תעמדו בתפילה, תזכרו את מה שאמרתי לכם. תגידו לבורא עולם למענך. תשאיר אותי בעולם שלך. אותי, את ילדיי, את משפחתי, את תלמידיי, את עם ישראל. תשאיר אותנו לטובתך, ריבונו של עולם. זה רק בשבילך. אני אעבוד אותך יותר טוב. תן לי פרנסה טובה, אני אעבוד אותך יותר טוב. תן בריאות לאשתי, תן בריאות לי, תן לילדים. שאני לא אהיה בקופת חולים כל שני וחמישי. כי אני לא יכול לעבוד איתך, אני לא יכול להתפלל טוב, אני עם דאגות. תן לי. אני רווק, תן לי אישה. אחרי זה נתפלל אליך, כי הוא עושה לי בעיות, אני יודע, כי כולם יש... עוד תפילה נתפלל. אבל תן לי להקים בית, תן לי. ככה דבר איתו. ויהיה לנו ישועות גלעד. בסדר? השם עליכם תחיו, שיהיה בשורות טובות, בעזרת השם.